אני חייב להעיר שהביטוי הזה, שמירת נגיעה, שהוא הביטוי שאנחנו מכירים אותו בתנועת נוער ואיתו אנחנו גדלים וזה, הוא לא ביטוי הלכתי. התפיסה ההלכתית היסודית היא באמת שצריך להימנע מכל קשר שיש בו היבט מיני, שלא במסגרת של משפחה והקמת משפחה. אני לא חושב שכל נגיעה של איש באישה, אם זה בהקשר נימוסי או בהקשר של לחיצת יד, שיש בה איזושהי אקט חברתי שמבטא כבוד, אני לא חושב שזה נכון לסווג אותה כאיסור גמור. אז זה חשוב לי להעיר סתם ברמת הטרמינולוגיה. כאילו שמירת נגיעה יוצרת איזו תחושה כזאת שכל מגע מכל סוג שהוא, בכל סיטואציה הוא דבר שהוא אסור, וזה לא נכון. כלומר, יש בהחלט הקפדה הלכתית מאוד חזקה על, על, על מגע בין המינים בהקשרים שיש להם משמעות של קרבה, של איזשהו דבר שיש לו היבט מיני, ומזה באמת עוד רגע אני אדבר על זה, אבל זה לא נכון לחשוב שאדם שלוחץ יד בסיטואציה חברתית הוא, דבר, הוא אדם שעובר על איסור. אני חושב שזה הבחנה שחשוב לזכור אותה ולהכיר אותה. לגוף השאלה, כמובן שהשאלה עצמה היא חשובה מאוד, ואני אומר את הדבר שאולי הוא ברור מאליו, אבל הוא חשוב לזכור אותו ובאמת לחבר את האיסור הזה או את הגדר הזה לאיזושהי תפיסה ערכית יותר רחבה, שהתפיסה הערכית הזאת, התפיסה הערכית של התורה, של ההלכה, שצריך להשקיע הרבה מאוד מאמץ, מאמץ אישי, מאמץ חברתי, שהנושא, לשמור את הקשר, את הקשר ההדוק שבין אהבה, מיניות, זוגיות, הקמת משפחה, זוגיות שיש בה יסוד של מחויבות, כל הדברים האלה, כל אחד מהדברים האלה, דברים שיש בהם המון עוצמה, קשר רגשי של אהבה, קשר מיני, הקמת משפחה, זוגיות, כל הדברים האלה, דברים שיש בהם המון עוצמה, דברים אולי שנמצאים בליבה של הקיום שלנו כבני אדם. והתפיסה היסודית של התורה ושל ההלכה, שראוי לדברים האלה שהם יחברו יחד. כלומר, שהקשר הרגשי של אהבה, הקשר הגופני של מיניות, יחברו יחד ויהיו גם בסיס של קשר שיש בו מחויבות, וקשר שהוא בסיס גם להקמת משפחה ולחיים שלמים. אני חושב שזה התפיסת העולם היסודית שנמצאת בבסיס. כמובן, דבר שמעורר הרבה קשיים והתמודדויות, שיש מקום לעסוק בהם כל אדם בנסיבות חייו ובאופן שבו מתמודד עם זה. אבל אני חושב שדווקא בתוך העולם שבו אנחנו חיים, אני חושב שלתפיסת העולם היסודית הזאת יש מקום, יש לה חשיבות, ואנחנו נדרשים להשקיע את המרב כדי לנסות להביא אותה לידי ביטוי בחיים שלנו.